לנו יש פה את המיפה 9 היום שלקחנו מאוטוכן כדי לזכור את הרכב, כדי לראות מה הוא באמת מציע, שהוא ברמת גימור לקצ'רי עם 8 מקומות ישיבה. לדעתי האישית הוא מציע המון, ממה שלפחות אני ראיתי מצד הרושם הראשוני. אני אשמח שאנחנו נצלול ונראה מה הוא באמת מציע. לפני הכל, בוא נשמע גם את חוות דעתך בנושא. אז מה שאנחנו בעצם רואים פה בנצי זה מקסוס מיפה 9, רכב שאין לו מתחרים בשוק, לא במחיר, לא בגודל ולא בתמורה. זה 8 מקומות ל8 מבוגרים. בואו נראה האם באמת האוטו הזה מבפנים עומד מאחורי המילה שהאוטו מבטיח. בואו ניכנס ונראה לצופים מה המוצר הזה שווה, שהם ידעו באמת מה הם יכולים לקנות ואיזו הזדמנות מהממת יש להם פה ביד. לחיצה ככה קלה. פתיחה ראשונית של הרכב, אנחנו כבר רואים שהפתיחה של הדלת היא חשמלית, בשונה מהמון מיניבנים במחיר הזה. בכניסה הראשונית האוטו מאוד מזמין, וילונות הצללה, גג פנורמי, תאורת אווירה, מזגן מפוצל ל3 בקרות לכל 3 המושבים. גם לנוסעים בשורה השלישית. תנוחת הכניסה, אני יכול מפה, זה לא משנה. יש לי כבר אדום לרגליים, תא לשים דברים, אחסון. את הדלת אני לא צריך לעשות ככה את התנוחה הכואבת. יש לי פה כפתור שאני לוחץ, הדלת נסגרת. בואו נדבר על חוויית הנהיגה, איך מרגישים תכלס בפועל שנוהגים באוטו. אתה נהגת באוטו בנצי היום מהרצליה לירושלים. נכון. זה מספיק זמן כדי לחוות דעה על רכב, גם בפקקים, גם בנסיעה בין-עירונית, וגם בשיבושים שנסעת כאן בתוך העיר ירושלים. מה אתה חושב על הרכב? אני אישית חושב שכחוויית נסיעה לגודל שבאמת האוטו עצמו מציע, הוא נותן חוויה מעולה. אף פעם רכב שהוא גדול מאוד מאוד, תמיד החוויית נהיגה הולכת ונפגעת. אבל ביחס לכל הגודל שלו, מעל 5 מטרים, אני חושב שהוא נותן באמת את התוצאה הטובה ממה שאני הרגשתי ונסעתי על רכבים מהסגמנט הזה, שזה יכול להיות טויוטה סיאנה, קאיה קרניבל, והתרשמתי מזה שהוא דווקא מרסן את עצמו בצורה מאוד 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 טובה. אז אני הרגשתי שיש במפרים גבוהים בתוך העיר שקצת קשה לו, בכל אופן הוא אוטו ענק. זה לא רכב ברמה של מרצדס או אוטו שאמור... לא מתיימר גם להיות. הוא גם לא מתיימר, אבל ביחס לתמורה ולמחיר הוא עולה בורות ממש יפה. גם במפרים בתוך העיר וגם להסתדר איתו בתור מרווחים הוא נהדר. אגב, שמבחינת רעשי רוח, עד 100 קמ"ש כמעט ולא תשמעו רעשים. איכות הנסיעה היא מעולה. וגם מבחינת תאוצות ביניים, האוטו הזה הוא 245 כוחות סוס. הוא מאיץ יפה מאוד ביחס ל8 מושבים. גם שאנחנו עם ציוד בפגאז' הוא סוחב נהדר כאן בעליות. ההתרשמות שלי שהרכב הזה ביחס לגודל ולמשקל, החשמל הופך אותו לחוויה שלא מרגישים שנוסעים באוטו כזה גדול. כן יוני. תגיד לי בנצי, כשאני אסע עם הילדים שלי לספארי עם האוטו הזה, הם יוכלו לראות את הג'ירפה מלמעלה? ברור! לא רק את הג'ירפה, את האריות, את הפילים, זברות, את כל הגן חיות עצמו. איזה יופי, זה רכב שהייתי רוצה למשפחה שלי. מטורף. זה נראה לי נהדר בשבילהם. גם נסעתי על המיפה 7, שזה בעצם הדגם הקטן. בדיוק. ויש פה באמת משהו בחלל הזה שהוא לא חסר לו דבר, מכל פרט לפרט, ממזגן לנושאים, USB, באמת לא חסר לו. 3 שורות של מזגן, הכל עם שליטה לכולם. ממש מציע המון, זה מההתרשמות שלי. אני אישית כן חושב שכוח קצת חסר לו, בכל אופן הוא מאוד גדול. לא היה מזיק לו עוד איזשהו תוספת של 100 כוחות סוס, אבל חד משמעית במכלול הכללי הוא עושה את העבודה בצורה נהדרת. לגמרי, הרכב שקט, נעים, נוסע מהמם, לא מרגישים באוטו כזה גדול. וזה המפואר, זה הדגם לקצ'רי. זאת אומרת, עם התאורת אווירה, עם הרמקולים משודרגים, פגאז' חשמלי, יש גם תא מטען מקדימה. עדיין הוא שומר על 8 מושבים, זה לא הדגם עם 7 מושבים. תכלס, נעים לי פה, תחשוב שגם עכשיו יושב כאן עוד בן אדם, באמת אני אומר, תראה, נוח באוטו, תסתכל, עוד בן אדם, לא משנה אם הוא 1.80 או 1.90, נוח לי ברכב. בעצם אתה אומר שלמרות שזה מושב האמצעי שהוא לילדים קטנים, הוא מושב מלא. לא רק שאתה יושב, אתה גם פורס רגליים ברוך השם, אין בעיה. מושב מלא. תראה, בשונה מאצלך לי יש גם אדום לרגליים. לי זה מאוד נוח, יש לי כאן מקום לשים את הרגליים, הפלסטיק הזה, אני מרגיש נוחה בגב. יש כאן בכיף מקום ל3 מבוגרים ואפילו לדובים. צף, מבחינת שימושיות, מה יש לנו באוטו הזה? יש לנו שליטה מלאה בכל בקרת האקלים. כל המזגן נשלט מפה, הגג אנחנו יכולים לפתוח מפה,
אם אנחנו רוצים, פה אפשר לסגור בשמש, לא תציג. נורא פרקטי. תאורת אווירה מלאה בגג, בדלתות, בספי דלתות, תאי אחסון, שקע 220 וולט, אני יכול לחבר פה כל מוצר חשמלי שאני רוצה מהבית, ובעצם הוא ישמש לי פה כשקע רגיל, להביא את המטען שלי, יש לי וילונות הצללה נסגרים, שיהיה לי פרטיות מוחלטת מהשמש, לרבות חלונות שחורים. זאת אומרת שהמשפחה מאחורה לא רק שלא רואים אותם, אפשר לשבת כאן ולתינוק או לילדים לא יהיה שמש קופחת, אפשר בקלות לשבת כאן, המזגן יורד מפה, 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 מכל כיוון יש לי מזגן, ואני מרגיש ממש בסלון בבית. בואו ניגש לשורה השלישית בנצי ונראה האם אנשים מבוגרים בגודל שלנו יכולים לשבת גם מאחור או שזה רק לילדים. יאללה, בוא ניכנס. בואו נראה. הכיסא אני דוחף קדימה ואני פשוט נכנס. אני יושב, אני דוחף את הכיסא אחורה. וואו. אני רוצה שאנשים יראו את המרווח שיש לנו פה לרגליים. איזה גובה אתה, יוני? 1.82 מטר. אני 1.88 מטר, ותראו את המרווח יש לנו כאן מרווח לרגליים בצורה שאפשר לשים מזוודה ביני לבין המושב שלפניי. בוא נגיד שלדעתי נושא השלישי לא יהיה לו פה הכי בנוח שיש, נושא השלישי בגודל שלנו. באמצע, נכון. אבל לי ולך, אין לי שום בעיה לנסוע כאן נסיעה ארוכה, נעים לי. יש פה שיקי USB, רמקולים אחוריים, מזגן פרטי, תאורה פרטית לכל אחד, מקום לשים בגם המושבים, מתקן לכוסות, מתקן לפלאפון, ובבית תלייה כמובן, גם קטנים וגם זה, ותאורת אווירה מלאה. אבל רגע, בנצי, מה קורה עם תא המטען? אם יש לי עגלה, מזוודות, דברים, יהיה עוד מקום לזה, אתה חושב? אני אהיה מופתע לשמוע אם יהיה מקום. גם אני. בואו נצא לראות. בואו נבדוק את זה, בואו נצא לראות. אחת הבעיות הנפוצות ברכב שהוא 8 מושבים, שאין מקום לשים לא מזוודות ולא עגלות, ובקושי יש פגז. בסופו של דבר, בתא המטען, המשפחה רוצה להכניס דברים לטיול, או לאן שהם נוסעים לשבת, וזו בעיה גדולה. אף אחד לא יכול לקשור על הגג היום. היצרן אומר שיש פה 466 ליטר. בואו נראה מה באמת נכנס. בנצי, אתה אמרת לי שהבאת דברים מהבית. יש לך מזוודות, עגלות. תראה לי מה הסחורה שיש לך להכניס. בואו נראה לכם. כל זה הולך להיכנס? כל זה. לבפנים. גדולה, בינונית, קטנה ועגלה? נכון. תראה לי איך אתה עושה את זה. זה המזוודה אחת, המזוודה הבינונית, והקטנה, והעגלה. תוצאה לפניכם. וזה גם נסגר חשמלי. בואו נדבר תכלס. אנשים עוברים ממכוניות שהן בנזין, שהן פשוטות, או שהן פתאום מאוד מאוד טכנולוגיות וחשמליות, ואני רוצה לדעת האם באמת האוטו הזה הוא פרקטי, הוא נוח, התפעול שלו, הכפתורים שלו, האם באמת זה נוח וזה לא עכשיו עם too much התעסקות וזה רחוק מהנהג. אז בואו נתחיל. דבר ראשון, מצד המסך, אני חייב לציין שהוא בעברית, הוא נורא קל לתפעול. כל דבר שרוצים, אם זה לשליטה ברכב, אם זה סיוע בנהיגה, אם זה שליטה מלאה על פנים הרכב, על פתיחה וסגירה של התא המטען, על הגג, על הדלתות צד החשמליות. אז מכאן הכל שליטה מלאה בעברית והוא ממש נוח לתפעול. המסך פועל בצורה נוחה וטובה, אני חייב לציין. הלחצנים החשובים, שזה הדבר היותר חשוב, שאתה בנהיגה ואתה לא יכול להסתכל על הדבר הזה תוך כדי נהיגה. אז יש גישה מלאה ויש כפתור ייעודי לדבר הזה, להגביה, להנמיך, טמפרטורה, חום וקור, גם לשליטה על המסך למצב הבית. לחצנים הכי חשובים שיכולים להיות, כולל ידית הנהיגה, הבורר עצמו בעצם, העברת הילוכים ממצב פארקינג לדרייב וכו'. בסופו של יום, כולנו אוהבים פינוקים, כולנו רוצים גימיקים, שילמנו כל כך יקר על אוטו חדש. מה התמורה שהאוטו הזה נותן לנו? אז בואו נראה. דבר ראשון, תאורת לד מלאה, חישוקי 19, פגז חשמלי, תא מטען קדמי, תא לסיגריות, מערות מתקפלות חשמלי. בנוסף, מערות מתקעות נגד צנבור, תאורה גם בסוכחי השמש. בנוסף, שליטה על כל הגג, גג פנורמי כפול נפתח גם מתחילת האוטו וגם בסוף האוטו, ווילונות שלו חשמליים. יש לנו קיצורים לכל המזגן, לכל הדברים מחוץ למסך. משטח טעינה אלחוטי, קונסולה מפוצלת, מצת, 2 שקי USB קדמיים ועוד מקום לשים פלאפון, משטח מתחת להניח דברים. מצלמות היקפיות 360 מעלות, יש לנו שליטה על התאורה, יש לנו אנדרואיד אוטו מלא, כולל אלחוטי, שזה דבר שכמעט ואין בהרבה רכבים היום. התאורת אווירה בצבעים משתנים, בכל הצבעים שנבחר,
בפרט בדגם הזה שהוא היחיד שמגיע עם זה. גם את הגג אפשר לפתוח בתוך המסך עצמו, בנוסף שליטה על האנרגיה ועל הרגנרציה של הברקסים, כמה זה יתאים את האוטו, כל הבקרות, סטייה מנתיב, שטח מת, הכל, סיוע בהתנגשות, כל דבר. בנוסף יש לנו מצב אקו, מצב ספורט, מצב נורמל, גם בהיגוי, יש לנו היגוי ספורט, היגוי עדין, היגוי חלש, וגם צליל, זה מערכת שלנו משודרגת יותר מ8 רמקולים, זה לא מה שהכרנו עד היום בכל הדברים שמגיע עם 6. גם את הפגז' אפשר לקבוע את הגובה שלו, כמה הדלת תיפתח לגובה, לפי הגובה של בעל הרכב, אפשר להתאים איפה זה יעצור. אם אני רוצה לפתוח את הפגז' יש כפתור בצד שמאל, שפותח את הפגז' חשמלי וגם סוגר את הפגז'. יוני, תכלס, אתה בדקת איך האוטו הזה מאיץ? איך הוא בולם? יצא לך להסתכל על זה? שאלה מצוינת, מבחינה דינמית, האם האוטו הזה מרביץ, יוצא מהמקום כמו אוטו מנהלים, בנזין? ואיך הוא עוצר עם כזה משקל, הוא שוקל 3 ומשהו טון. צריך להמחיש להם את זה. אז בואו נמחיש לכם את זה, בואו נראה להם. אז אחרי שנסענו ברכב כמעט למעלה מ6-7 שעות, בנצי, מה הסיכום שלך על האוטו? מה אתה יכול לומר מבחינת הבטריה, הטווח, הגודל שלה? מה אתה חושב? דבר ראשון, גודל הבטריה פה זה לא כמו בדור הקודם שהוא מגיע עם 70 קוץ', פה ברכב זה 90 קוץ', מה שזה יותר מאפשר לו טווח גדול יותר. למען האמת מהנסיעות שאנחנו, בעצם אני ואתה נסענו ברכב וסקרנו אותו, ראיתי שהוא בסך הכל יודע לדייק את שוב, אין אף רכב בישראל שיודע לדייק ב100% את הטווח יצרן שלו, כי זה נעשה באופן שונה, בצורה שונה. נכון. ופה באמת ראיתי שהוא יודע לייצר בין 370 ל-382 קילומטרים, שבעיניי זה מאוד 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 יפה. כמובן, לנסיעה משולבת. זה בהיבט של הסוללה. בתוצאה הסופית, אחרי שבחרנו אותו כמה וכמה שעות, אם אני מסתכל, תכלס, תמורה מול מחיר, אני אישית חושב שהתמורה מול המחיר פה היא באמת טובה. שוב, יש לאוטו את החסרונות שלו כי אין אף רכב שהוא מושלם, אבל בתוצאה הסופית, האם התמורה מול המחיר שווה את זה למשפחה שיש לה 6 נפשות בבית שהם בסך הכל 8 נפשות? אני חושב שזה שווה את זה, והתמורה כאן היא מדהימה. אז כן, גם אני חושב ככה. בעצם המבחן שעשינו הוא לא עם אוטו מלא עם 8 נפשות כל הזמן, אז טווח הבטריה יכול להיות משתנה במידה והאוטו יהיה עם יותר משקל של מבוגרים, אז צריך לשים לב, בגדול היינו רק 2 רוב הזמן, עם טיפה משקל מאחורה של מזוודות ועגלות. האוטו היא 90 קוץ', מיפה 7 לדוגמה מגיעה עם 77 קוץ', זה פער משמעותי. הרכב הזה מגיע עם 90, זה בטריה יותר גדולה משמעותית, הטווח המוצע הוא 433, מה שישנה את זה זה דפוס הנהיגה שלכם, זה האם יהיה לכם צמיגים סינים או צמיגי מישלין, זה האם תטעינו בטעינה מהירה מאוד או יותר איטית, בטריה שנטענת לאט, נפרקת לאט, הרבה ישראלים לא יודעים את זה, זה מאוד משנה על טווח הרכב. אנחנו מאוד אהבנו את הרכב, אני אישית חושב שהתמורה פה ל8 מושבים למבוגרים, עם כל האבזור, עם כל התוספות שהאוטו הזה מציע, שהכל חשמלי, זה עסקה שווה, זה עסקה יפה, כרגע אין משהו ראוי ומתחרה לאוטו, עלויות החזקה לא דיברנו, פעם בשנתיים או 30,000 קילומטר טיפול שהוא זול מאוד, אחריות, 5 שנים אחריות או 100,000 קילומטר, זה על האוטו. על הסוללה יש לנו אחריות או 8 שנים או 200,000 קילומטר. שזה וואו. זה וואו, אתם מכוסים מכל כיוון באוטו הזה, יש לכם כיסוי מלא, מטעם היבואן, מבחינת כל דבר שיכול לקרות, 0 עלויות החזקה ביחס לאוטו בנזין בגודל הזה. מדהים, יוני, ונקודה האחרונה שלא אמרנו, לא נתנו קרדיט למי שהביא לנו את הרכב הזה. אנחנו רוצים לומר תודה רבה לאות תוכן, הרכב בחסותם, הביאו לנו אותו במיוחד ליום שלם, נתנו לנו לבדוק אותו, הביאו לנו את מה שרצינו, את הגרסה המפוארת, את הדגל של 8 מושבים. תודה רבה לכם על זה.